בטוחה שהשמש הולכת לישון בחור בלילה. אני לא מוצאת שום הסבר אחר. בחור? כמו ארנב? אז אולי השמש היא ארנב. השמש לא יכולה להיות ארנב, טיפשוני. אין לה אוזניים גדולות. אבל היא עפה, כמו פרפר. אאוץ'. היי, ביגוניה, זה בטח החור של השמש, אבל איפה היא? זה לא החור של השמש, זה קטן מדי. יוהו! יש שם מישהו? הצילו! מישהו יכול לזרדך אותנו מכאן? שלום! יוהו! מה? אתה אומר שהמלכודת עבדה? דרדסים! שלום, גמדים כחולים. או, גרגמל! תודה שדרדסת אותנו מאחור השחור הזה. הוא הציל אותנו? פיו, חשבתי שהוא תפס אותנו. וואו, אז אתה בעצם טוב לב? אתה צריך לספר לשאר הדרדסים. הם חושבים שאתה מרושע. שני אלה נראים טיפשים יותר מקולורבי. זאת ההזדמנות שלנו. כמובן שאני טוב לב, ואני מעריץ דרדסים. הייתי שמח לפגוש את כולם. וואו, אילו רק ידענו, וכל הזמן הזה ניסינו להסתתר ממך, איזה טיפשים. ממש ממש טיפשים. אנחנו חייבים לפצות אותך, אבל מה נוכל לעשות? אולי תרצה אבן? לא היום, אבל אני יודע מה ממש ארצה. שאנחנו נעשה מסיבה להתפייס כולנו ביחד אצלכם בכפר. בטח! איזה רעיון מדורדס! בואי איתנו! היי! לא כל כך מהר! אני צריך להביא שק מהמחסן שלי. שק? בשביל מה? בשביל מתנות? אני אוהבת מתנות! אבל אסור לכם להגיד כלום, טוב? זו הפתעה. אוקיי. לא נדרדס מילה, ונכין את הכל. נתראה מוחדר. היי, אני לא יודע את הדרך. תוכלו להראות לי איפה הכפר שלכם נמצא על המפה? כן, הוא ממש כאן. לא, הוא כאן. לא, הוא כאן. לא, רגע, הוא כאן. כאן. כאן? כאן. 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 אני בטוחה בזה. יש לי מבא! אל תלך לאיבוד! אין סיכוי. נתראה אחר כך. זה נורא להיות כל כך נחמד. אני נגעל מעצמי. הדרדסים,